אני שותה קפה בכניסה למלון, קפה עם עוגה, שהעוגה מצאתי בה חרק. זה היה דוחה, יכול להיות שאכלתי כבר בביסים שכבר לקחתי, יכול להיות שזה היה מעול בכמה סוגי חרקים, עוגה שישבה הרבה זמן. אבל עוד לא מתתי, אז הכל טוב. וזהו, אני עכשיו באדיס, במלון דיימונד, אחלה מלון, אחלה וי-פיי.